كان الكشف شلي إم غانا قوم لما خانك نيوسكي زرت ردش الوخايا وشهم شدعتي ببنبرك بערך 25 שנה הייתי עובר אצלו בכולל חזון איש הוא היה רוב הימים אני לא יכול אני אם אני מפסיק יהיה טוב, יהיה טוב, אל תדאג, יהיה טוב אני אקצר בלי נדם הייתי מדבר איתו בדברי תורה הרבה מאוד אחרי שכבר התיידדתי איתו והיה כמודעת שהיה עונה לי על כל דבר שאלתי אותו פעם במה בעיקר תלוי לצאת גדול בתורה וענה לי מילים אחדות חשוב לזכור אותם כל החיים הלוואי שאני אקיים אותם התמדה בתורה וקדושת המחשבה תזכרו את המילים האלו, התמדה בתורה וקדושת המחשבה. אני אגיד בעיקר דברים קצרים בלי נדר, כיוון שכמו שאומר ראש הישיבה, לא מבינים כאן כל כך עברית, שתדל לדבר דברים קצרים שיהיה קל. הרב, כשהיה מדבר על חילונים, אם אני זוכר נכון, אף פעם, אבל אף פעם לא היה אומר את המילה החילונים. היה אומר, המשוגעים, כך הוא היה אומר. אצלו מי שהולך נגד התורה, בשבילה. מה ההגדרה של הדרך בחיים שהרב בחר? המדרש תנחומה, בפרשת נוח, אומר, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך אומר על זה המדרש אני קודם אקדים השפת אמת האדמור מגורס האבא של הסבא של האדמור של היום הרבה פעמים המוסר שהוא היה אומר לתלמידים הם נכנסים אצלו ביחידות מה היה אומר? את הפסוק הזה היה אומר את זה חזק ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך זה היה המוסר הכי חזק אצלו אחד העיד לבית ישראל מגור הנכד שלו שהוא היה בחתונה של האבא של הבית ישראל האם הוא אמת? הוא ראה לפני החופה אמר לו מוסר עשרת אמת מה אמר לו את הפסוק הזה אומר המדרש תנחומה בפרשת נוח תסתכלו אחר כך בפנים כדאי אחר כך לצלם את זה יש מנוקד תתת לכל התלמידים איך מקיימים את זה על ידי להתייגע ולעמול בכל הכוח בתורה שבעל פה המדרש אומר את זה בכמה לשונות חריפים מאוד להתייגע חזק, קשה זה העיקר כי הוא מצוות ואהבת את אדוני אלוהיך הוא בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך אבל לא רק זה הרמב״ם בסוף ספר המדע יש היד החזקה 14 חלקים ברמב״ם החלק הראשון חלק המדע הלכה האחרונה זה הלכות תשובה פרק י' הלכה ו' כותב הרמב״ם הדבר ברור וידוע זה לשון נדיר ברמב״ם הדבר ברור וידוע אז זה שהעמקה כותבת שום איש וחולק שאין אהבת הקדוש ברוך הוא נקשרת בליבו של אדם כראוי עד שישגה בתמיד כל הזמן יחשוב על זה עכשיו תשמעו טוב את החמש מילים שאומר הרמב״ם ויעזוב כל מה שבעולם חוץ ממנה ויעזוב כל שבעולם חוץ ממנה
חוץ מאהבת השם אין כלום בעולם. עוזר הכל, זורק הכל, ויעזור כל שבעולם חוץ ממנה. אם אדם יגיד זה דרגה שלא חייבים, זה רק אם אחד רוצה לצאת הרב קניאבסקי, רוצה לצאת קהילות יעקב. אומר הרמב״ם לא, אומר הרמב״ם ויעזוב כל שבעולם חוץ ממנה, כמו שציווה בכל לבבך ובכל נפשך. זה ציווי, זה חיוב בכל הלב, בכל הנפש. אם לא את הכל עזבת, זה לא בכל הלב, זה לא בכל הנפש. 50%, 80, 90, 94, 98, אבל לא 100. 100% ויעזוב כל שבעולם חוץ ממנה. אין משהו חוץ מללמוד. אני אגיד לכם, יש בעיה גדולה כשלומדים את ההתנהגות של גדולי ישראל. בדרך כלל מתי לומדים? בשנים האחרונות, כשכבר היו זקנים וחלשים. גם אז הם היו גדולים מאוד, אבל בציאותם זה עוד פי כמה וכמה. זה כתוב בחז"ל מה שאני אומר, אמורים בזקנותו כך, בציאותו על אחת כמה וכמה. שום חז"ל בשנים היותר קודמות אי אפשר היה למה שבשנים האחרונות היה יותר זמן ויותר זה, זה הכל הלך שם ברגע, בשניות, בשניות. ולא היה עוזר שאחד יהיה המיליארדר הכי גדול והתורם הכי גדול, הכל בשניות, חוץ מלימוד ממש, הכל בחצי, הכל בחצי שניות. אני זוכר מה שאני ראיתי בעצמי פעמים רבות, או פעם ולא שניים. לתורה יש את כל הזמן שבעולם. אפילו שאלה של ילד קטן מהחדר במשנה ברורה, יש לו זמן, אין בעיה, זה בסדר, זה תורה. בדברים אחרים, כל אין זמן. ביקשו לי בתחילת השבוע באיזה רדיו חרדי לטלפן אליהם לשידור, להגיד להם דברי הסבר. טלפנתי, אמרתי, ופתחתי, אמרתי להם, אם הרב היה חי והייתי הולך אליו שואל אותו, ביקשו לי לדבר בטלפון לרדיו חרדי, מה להגיד להם דבר ראשון? היה בטוח שאומר דבר ראשון, תגיד לכל המאזינים לזרוק את הרדיו מהבית. אני אומר, אם הייתי שואל אותו, הייתי זוכרים שהוא היה חי, והייתי שואל אותו, היום בצהריים אני צריך לדבר בנתיב אריה. הוא אהב את הראש ישיבה מאוד, אהב את הבחורים בישיבה, הראש ישיבה עזר מאוד מאוד הרבה. נמצא פה אבלעזר ליברמן, דרכו הראש ישיבה עזר לו הרבה. אני קצת הייתי המחבר, שנודע לי שיש קצת בעיה בחיבור. סידרתי, חיברת לנו שבעה עם שרושים, שרושים לעזר ליברמן, כבר נהיה, הסתדר העניין. אולי לא, אני בעצמם לא יודעים איך זה בדיוק נהיה, אני עמדתי מאחורי זה. אבל הוא היה אומר לי בטוח מה להגיד. דבר ראשון תגיד להם, אם תראה אחד לוקח קופסה גדולה של דולרים, מיליון דולר במזומן, ומדליק את זה, שורף את זה, אתה שואל אותו למה? אומר, הוא מעשן מקטרת ונגמר לו הטבק. מה שהם יודעים מה זה מקטרת שמעשנים? יש טבק, הם יודעים מה אני מתכוון. בשביל זה אולי יתרגם להם הרב. אז הוא שורף את המיליון דולר ואת זה הם יחסים בתוכו. מה תגידו? איך אתם אומרים בשפה שלכם? כן, לגמרי. והיה אומר להגיד, תגיד להם, כל מי שעוזב את הישיבה בשביל ביזנס, בשביל אוניברסיטה, הוא פי עשר מה שאמרתם ממי ששורף מיליון דולר בשביל הפייפ. ההתמדה הגדולה שלו
כי הוא ידע שכל מילה של תורה, כל דקה של תורה שווה יותר ממיליארד דולר. וזה לא בדיחה, זו האמת. ולמה זה כך? דוד המלך בספר תהילים בפרק קי"ט אומר, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. אלפי זהב וכסף זה מיליונים, והתורה יותר טוב לי. לא רק שזה יותר חשוב, לא רק שזה יותר מצווה, זה יותר טוב לי. ולמה? כי זה תורת פיך. מה הכוונה? היה רב גדול, קראו לו רבי יחזקאל אברמסקי, זלצל ברשות וברכה, הראש שבעה שלכם מכיר אותו היטב, כשאנחנו היינו בשכונה, אני והראש שבעה שלכם גרנו באותה שכונה כשהיינו ילדים, הוא יותר מוגר בן בהרבה, אבל אותו שכונה גדלנו. והרב אברמסקי היה שם הדמות של השכונה. הוא סיפר לי, הראש שבעה, הם היו הולכים כשהוא מתפלל 18 בבית הכנסת להקשיב, הוא היה בוכה, מתחנן להשם באמצע 18, שהוא היום למד רשב"א בו וקמה ולא הבין שהשם יעזור לו להבין את זה. ואדם גדול מאוד, והתלמיד של רב חיים מבריסק עצמו, בכל הישיבות לומדים הרבה בשיטה של רב חיים, אבל הוא למד אצל רב חיים עצמו. והוא היה מלמד בישיבת סלבודקה בבני ברק, הוא היה נוסע לשם, מלמד שם, ולפעמים גם בחגים הוא היה שם. חג שבועות הוא היה אומר באמצע הלילה שיעור על ההלכות של קורבנות החג ודברי מוסר על התורה. אז פעם באמצע הדרשה הוא אמר, אני מאמין באמונה שלמה במה שכתוב בתנא דבי אליהו, ספר קדוש מאליהו הנביא, רב עננה המורה כתב מה שלימד אותו אליהו הנביא, שכתוב שם שכל אדם שיושב ולומד תורה, כל אדם שלומד תורה, השם יתברך כביכול מולו לומד יחד איתו. ואני מאמין בזה באמונה שלמה. הוא פרץ בבכי, לא יכל להמשיך, הפסיק את הדרשה. בכי גדול. אומר דוד המלך, טוב לי תורת פיך. כשאדם לומד תורה, אומר נפשך שלך ולא קצה שער ד' פרק י"ד, באותה שעה השם יתברך מלמד אותו, מלמד אותו באותה שעה. לכן בברכות התורה אומרים המלמד תורה לעמו ישראל, לא שלימד תורה, המלמד. כל שעה שאדם לומד זה כמו מעמד הר סיני. ואומר החזון איש בספר אמונה וביטחון, פרק א' סעיף ד', התענוג שיש להיות מחובר להשם זה התענוג הכי גדול שיש בעולם הזה. אין תענוג שמתקרב לזה, זה פי מיליונים מכל התענוגים. רק לצערנו, יש הרבה שלומדים תורה בלי לחשוב על החיבור להשם. אז צריך לחשוב על זה, לדעת שאנחנו לומדים את התורה. התורה זה צינור רוחני שמחבר אותנו להשם יתברך. לזכור את זה, לדעת את זה, לשמוח בזה. ללמוד עם כל החשק, עם כל הרצון, חזק חזק. אצל מורנו ורבנו רב חיים קניבסקי זצוקל, ראו כשהוא לומד כל החיות, כל החשק בזה. כל העניינים האחרים כאפס וכאין, כאפס וכאין. אם היו
מביאים לו ראייה על איזה דבר מהתורה, איזה תירוץ על איזה קושיה, איזה שמחה, איזה שמחה. כל חידוש בתורה. ואני יכול להעיד מה שעצמי ראיתי, אפילו כשאומרים לו סגר מה שהוא כתב, ראייה נגד מה שהוא כתב, ראייה טובה, צד אחד מצטער שיש משהו לא מדויק בספר, אבל איזה שמחה שעכשיו הוא יודע את הנכון. אי אפשר לתאר כמה כל ענייני עולם הזה איזו כהב וכעין. סיפר לי רב לזר שדיבר כאן לפניי, הוא הכיר אותו יותר מרוב העולם, עשרות שנים היה אני חושב אצלו, הרבה מאוד. אומר פעם הוא היה צריך ללכת לחתונה חשובה מאוד של אחד מגדולי ישראל הכי גדולים, כבר היה מסודר, קבוע, נהג הגיע, כבר עומדים, רק היה באמצע הליגוד משהו, פתאום על ידו אחד אומר לשני שהוא היה שם בחתונה, הוא ראה שעשו במה גבוהה לגדולי ישראל לשבת שם, לרבנים, אבל הוא ראה איך שהוא אמר את זה, איך עליו משהו זה. אחרי זה שבא הנהג לקחת אותו, אמר לו, החלטתי, בשביל מה אני צריך ללכת לחתונה? אני אלך בגלל שזה נכד של הרב הגדול הזה, רב מאוד גדול, אני אלך אליו הביתה לרב הזה אחרי החתונה, אגיד לו מזל טוב. כך הוא עשה. לא יכל לסבול לשבת על במה, רק שמע שיש במה התבטל התוכנית, הוא לא הולך לשם. היה סיפור פעם שהיה אחד שהיה אברך כולל, שיום אחד קרוב משפחה שלו עשיר גדול, מיליונר עם הרבה מיליונים באמריקה, נפטר ובצבא כתב שהכסף הזה הכל יעבור אליו, אז כך הוא היה מיליונר ביום אחד, נסע לחוץ לארץ, תעסק בעסקים, נשאר חרדי, תן חכם, קובע איתים לתורה, הבנים, החתנים, כולם את האברכים, הוא מחזיק אותם. שנים, הרב קניאבסקי מדבר, איזה טרגדיה קרה לאותו אחד. איזה אסון. למה? כתוב בגמרא, בברכות, דף למדל דמות ב' אני על הגמרא הזאת, שאני אומר אותה בדרשות, הפסדתי הרבה הרבה כסף, ואף עוד פיכם זה שווה את זה. הנדיבים כועסים שאני אומר את הגמרא הזאת. כתוב בגמרא בברכות נפלמדה למות ב' אמר הבכי אבר אבא, אמר אבי יוחנן, שכל ההבטחות שכתוב בנביאים, דברים טובים, עצומים, למי שהולך בדרך הנכונה של התורה, שבספר ישעיהו ועוד ספרים בנביא, איזה הבטחות, כל זה למי שעוזר לתורה, תומך בתורה, מחזיק תלמידי חכמים, עוזר להם. אבל התלמידי חכמים עצמם, עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה לו. אפילו הנביאים לא יכולים לראות, זה כל כך גבוה, כל כך גדול, אפילו הנביאים לא יכולים לראות כזה דבר. אין יותר מלמוד תורה כל הזמן, אין יותר מזה. אי אפשר בשום דרך אחרת לקבל דרגה ושכר בעולם הבא כמו זה. הגמרא מספרת במסכת תענית,
דף כף א' עמוד א', על איפה ורבי יוחנן. הם היו תלמידים בהתחלה, אחרי זה היו גדולי הדור, אבל הם היו תלמידים ועסקו יחד בתורה והגיעה הגדולה והיו בעליות קשה מאוד, לא היה אי אפשר היה יותר להמשיך כך. אמרו אין ברירה, נצא קצת גם לעבוד. לא ערכו נגד התורה, אמרו כתוב בתורה אפס כי לא יהיה בך אביון, שהתורה רוצה שיהיה כסף לאדם. אגב אחד פה בכותל אמר רבי, אמר לי פירוש יפה על הפסוק הזה, הרב רישקובסקי מכפר חסידים זיכרונו לברכה, בא פעם לחזון איש שאין כסף לישיבה אצלם בחובות גדולים, חזון נתן לו 50 לירות וברך אותו שיצמח לזה כמה אפסים. אתם מבינים את הכוונה? ואני אראה מישהו להסביר להם. וככה היה אז הוא אמר לי בו בכותל רבי מישהו על זה, זה אפס כי לא יהיה בך עליון, שמה שאתה נותן נצמח לזה כמה אפסים, תהיה השם. על כל פנים, אז הם יצאו, באמצע הם ישבו לאכול ליד כותל רעוע, כותל קרה לו חזק. בא סימן אחרי השלט ושומע רבי יוחנן שאחד המלאכים אומר לשני שהוא רוצה להפיל את הקיר חס וחלילה להרוג אותם, שהם עוזבים חיי העולם ועוסקים בחיי אישה. אז מיד חזר רבי יוחנן ללמוד תורה, נהיה ראש הישיבה. נשאלת השאלה, איך ייתכן, כתוב בגמרא בשבת קופלמת חד עמוד א', יש בלכות שבת דברים שמותר, דברים שאסור אבל לא חייבים על זה, ויש דברים שחייב. אז יש מחלוקת, בדרך כלל זה לא מי מותר לחייב, אלא או אם מותר או אסור, או אם אסור או חייב, לא מחלוקת קיצונית. איך ייתכן שרבי יוחנן חשב בהתחלה כשהוא יוצא שזה מצווה, ואחרי זה באו המלאכים לו אותו, זה לא רק שזה לא מצווה אלא זה עבירה, ולא רק זה עבירה, זה עבירה שהוא היה ממשיך יחד להרג. מה התשובה? התשובה על זה, רבי יוחנן שקל את הדברים אבל הוא לא ידע כמה גדול כוח התורה שלו, הוא ידע כמה גדול כוח התורה פי מיליארדים מה שאנחנו יודעים, אבל זה גם עוד לא, אין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה לו. אומרת לנו הגמרא, כשאחד יש לו ספק אם להמשיך ללמוד או לעזוב, תדע לך אתה לא יודע מה אתה עוזב, אי אפשר שתדע, אפילו אם תלמד 1,000 שנים כמה חשוב התורה, עוד לא הגעת לאפס קצו, התורה יותר חשובה מזה. יש דבר שרב חיים ביקש לי כמה שיותר לדרוש עליו לצעירים ולזקנים, ואחרי זה גם עשינו על זה חוברת, אולי נזדמן לשלוח פה לישיבה עם מכתב ממנו בתחילת החוברת, חזק מאוד, שהוא שם החוברת הרבה על התמדה בתורה, אבל הוא אומר שם מה העיקר, מה שהיה חשוב לו. אומר, הוא לא פוסל אם אחד לא, שהוא לא יכול, לא מסוגל, כן הולך לעבוד, עוזב לגמרי, הוא לא פוסל אותו חס וחלילה. אבל מה שיש היום, ארגונים שלמים, אני לא רוצה להגיד שמות שלהם, לשכנע אברכים או בחורים לעזוב את הלימוד, ללכת לדברים אחרים, הוא אמר, זה העבירה הכי גדולה בעולם, זה כמעט, זה על הגבול של יהרג ואל יעבור. בקשתי, תדרוש את זה, תדפיס את זה. ואז עשינו חוברת על הדברים האלו, העיקר כמה חשוב להתמיד בתורה. כתב שם המכתב, לכל מי שיש ספק מה להמשיך בחיים, מצווה שילמד וילמדו אותו בזה.
ואפילו בתי ספר, יש הרבה בתי ספר שבגלל הבקשה שלו לכל הכיתה זין בחד מלמדים את זה. צריך לדעת, זה היה התמצית של החיים שלו. הדבר הכי חשוב בעולם, לשבת ללמוד. אין משהו יותר חשוב. אין משהו יותר חשוב. בזקנותו, בלי עין הרע, היה לו הרבה גבאים מסורים. יש פה איתנו רב לייזר, עוד גבאים. כל מה שהוא צריך, סידרו לו הצעה לטוב ביותר. אבל בזקנותו לא היה לו גבאים. ומה שהוא לא טיפל, לא היה, היה חסר. והמשיך ללמוד. בעניות גדולה הוא למד הרבה שנים, עניות קשה, הרבה סבל, לא ויתר על ההתמדה בתורה בשום אופן, גם כשהיה חולה, גם כשהיה קשה. יש סיפורים שאי אפשר לתאר, ולדעים למד ולמד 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 ולמד. אני אגיד לכם את האמת, אם היינו רוצים להסביר אותו הכי נכון, היה צריך לעמוד פה 10 דקות רק להגיד מילה אחת שוב ושוב, למד ולמד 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 כך רק את זה וזהו, זה להתחיל וזה לסיים. אבל מה לזה שאנחנו לא מסוגלים כך? אז אומרים עוד דברים אחרים. אבל לדעת את החשיבות של התורה, ואם יש קשיים להתחנן להשם, להתפלל להשם מעומק הלב, מעומק הנשמה. אחד הביא לי אתמול ספר, היה רב גדול מאוד, קראו לו הרב לנדמן, היה מקובל גדול, צדיק, לא מפורסם כל כך, הוא הזכיר את עצמו, היה בחוץ לארץ, הוא היה קצת אדמור גם, אבל שעל הארץ הזכיר את עצמו מאוד, גדולי ישראל מאוד החשיבו אותו. אז הביא לי הנין שלו, הביא לי ספר, הוציאו בסתר עליון זה נקרא. אז ראית שם הוא מצטט מהתודות יעקב יוסף. תודות יעקב יוסף, זה היה תלמיד של הבעל שם טוב, שהוא כותב, אין תפילה שבעולם שלא מתקבלת אצל השם יתברך ונהיה ישועה. רק לפעמים יש בתי דינים של מעלה, שוקלים אם מגיע לו עכשיו או לא, אז שומרים את זה לאיזה זמן, לאיזה עניין, אבל כל תפילה בסופו של דבר תפעל ישועה גדולה. זה רק השאלה מתי ואיך. שום תפילה לא הולכת לאיבוד. זה כמעט פסוק, כי מגוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהים בכל קוראים אליו. היה לנו עכשיו פורים, הרמב״ם כותב בהקדמה ליד החזקה, בדפוס של פרנקל הזה בעמוד כ"א, מה הסיבה שחזל, שכנסת גדולה בתנ״ך, מילת אסתר, קבעו לנו את חג פורים, חיברו אותם לקרוא את המגילה. אומר שני דברים, אחד כדי להודות להשם יתברך על הניסים ונפלאות שעשה לנו, והשני להודיע שמה שכתוב בתורה, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו, שהשם בך שומע לתפילה ופועל ישועה. זה אמת, זה פועל, זה עובד, זה מצליח. בשביל זה תקראו לקרוא את המגילה, לחקור את הפרים של נדע, תראה מה עשו. ויצעק זעקה גדולה ומרה, זה עבד. אני באמת קשה לי מאוד לדבר כאן בפני מורה ורבנו הגאון הגדול רבי אביגדור דוד צה"ל שליט"א, אבל אני יודע שהוא בא בתנותו אוהב לשמוע. אני לא יודע איך הוא מסוגל לשמוע אנשים פחותים כמוני, אבל אני רואה שאני מדבר איתו שהוא שמח, אז אני את זה. אבל בכל אופן אקצר, אסיים בדברים האלה בלי נדר. נגיד בלי נדר פסוקים אחדים של קבלת שמיים, לכוון לעילוי נשמת מורה ורבנו רבי שמריהו יוסף חיים בן מורה ורבנו רבי יעקב ישראל כבר קניאבסקי, זה עצמו שמי לרחם. אם אדם יגיד אם יש לו את כל התורה שיש לו, מה הוא צריך עוד? לא כך כתוב ברמק, אפילו משה רבנו עליו השלום רוצה שיעשו דברים לעילוי נשמתו, תמיד יש מה לעלות הלאה והלאה. אז אגיד לי נדר, כאן שתדל להגיד מורה וכלב בכוונה רבה.